7 הנקודות של הקבוצה שלו, 7-4 זו התוצאה. איצון עכשיו, מאיר החוק והכדור שלו נכנס. הרבה יותר מאשר על הזריקה של אליהו, הייתי מעדיף שהוא יזרוק ג'אמפ שוט. יש לי פירות יותר פייבוריטים, אבל אני זורם איתך עם הגויאבה. אליהו אהוב עליך הוא מלפפון, אני חושב. גם שחקן נמוך יכול לנצל את שחקן גבוה אם הוא עושה את זה נכון. מאצ'מן. יש שם נקודות, יש גם עבירה, מילן מאצ'מן. אורשטיין להנדריק. עכשיו מבקש את פסק הזמן. לו עודף את הכדור הזה, זה מגיע להנדריק. פרקינס עכשיו עושה את הנקודות, גם עושה עבירה מג'יי. אז אחרי החטאה של מכבי תל אביב, במקום שאשקלון תגיב בהתקפה משלה, זה מה שקורה לה. לא, זה כבר ריבאונד שני של מכבי בהתקפה הזו. 8-3 בריבאונדים מתחת לסל של אשקלון. לו עכשיו. מדייק. מכבי בורחת. המהירות של ליאור אליהו במגרש הפתוח זה באמת דבר יוצא דופן. הנדריק עד הסוף. אין ספק מדובר בקלאון שיט טוב. איצון בצד השני. אין לך שום לחץ, אתה לא חושב על כלום. כדורים נכנסים. איצון לשלשה מדייק. אני לא חושב שהייתה תמונה דומה להשנה, ועם כל הכבוד ויש כבוד לדרך שבה מכבי משחקת, זה קשור מאוד לרמתן ועוד יותר רוחן של הקבוצות האחרות. חזק מדי בידיים של חג'אג'. הנה נקודות לדרור חג'אג'. בורשטיין. זה לעומת זאת. יפה. נקודות של מילן מאצ'מן. מאצ'מן מראה לנו שתוך כדי תנאה הוא יודע לקבל כדור, יש לו ידיים טובות, גם רגליים, לא עושה צעדים, הולך עד הסוף ומשלים שתיים. שרפ יוצא כדי למנוע מסמכוני, חוטף לו את הכדור. זה מגיע לליאור אליהו עד הסוף. יש כאן נקודות. ומסתיים לו המשחק, מכבי תל אביב בחצי גמר גביע המדינה, 105-75 מול אשקלון שלא ממש הופיע הערב למשחק. מכבי עושה את שלה באופן חד וטוב.